כבדה, מוצאים עליה עשן. הנהג הזה הוא אחד מצטיין, חבל על הזמן, רצה בהתחלה 150, הורדנו אותו ל-100, ויושבים סירחון, חבל על הזמן. סוודיקוב! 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 ופה ראינו כל מיני דברים למכוניות, צלם את כל החלקים למכוניות. יש פה כל מיני סוחרים מעניינים, ויותר מאוחר אנחנו חוזרים הביתה. כנראה אותו. ונהג וואחד חרא, חבל על הזמן. הוא היה צריך להניס לו בקבוק בראש, פוצץ את הגולגולת, לשתי חתיכות. ממש טוב. הם שקרנים, נהיו זבל כולם. ממש בא לו. שזה לא הפתעה. בדלת, נעשה לו גם הפתעה. ממש סירחון זבל. לדלת! לדלת!